לך גברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב. למשל מלך החיות או מלך הערים, אם תטפס שם קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. בשבילה אתה מלך השירים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב. למשל מלך החיות או מלך הערים, אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. מלך